תגידי, לא, לא, הם לא עובדים יעיל. זה שהם עובדים קשה זה לחובתם, וזה גרוע שהם עובדים קשה. נתחיל עם ההתחלה. אני רק רציתי להסביר פה שהתפיסה שהיא תופסת את העובדים שלה, זה גם משפיע על איך היא מנהלת את העובדים שלה. אם היא חושבת הם עובדים קשה, אז לך פחות נעים לפנות, לך יותר קשה להסביר להם מה לעשות. לא, אבל אני יודע מהכיוון שמשהו לא יעיל פה. צריך לעצור. בסדר, אבל רק ציינת שהם עובדים קשה, ואת אמרת את זה כעובדה. אבל אנשים לא אמורים לקבל קרדיט על עובדים קשה. אנשים אמורים לקבל קרדיט על משיגים תוצאות, ואם לא עובדים יעיל, זה שהם עובדים קשה זה לא מעניין אף אחד. בוא נאמר ככה, אני הבנתי. זה שהם עובדים קשה זה לא מעניין. אוקיי, אבל הם, בוא נאמר ככה, זה המפגש לאמיתות. כי אני רואה את זה מהצד, ואני טוענת שיש פה חוסר יעילות, והם יכולים לעשות את זה גם אחרת. ולעבוד פחות קשה. ולעבוד פחות קשה. הם נמצאים בתפיסה של למה לעצור, זה מה שאנחנו יודעים, לא רוצים כרגע לעצור. ומה האמת? למה את רוצה שאני אעצור? כדי לבדוק את היעילות. למה את רוצה? מה אכפת לך? עושים את העבודה, וזהו, מה אכפת לך? כי יש תוצאות, השטח קשה להם, הם מביאים את זה בכל... מה אכפת לך? את מנסה לעזור להם בכלל, שהם יעבדו פחות קשה, מה האינטרס שלך בסיפור? האינטרס שלי, שהמקום יהיה, שגם אני נמצאת בזירה הזאת, ואני רוצה שהמקום יהיה יותר שפוי, יותר רגוע. לא הבנתי. שנייה. יש התנהלות שהיא התנהלות של חדר מיון. את אמרת שהם יגידו, את אמרת שהם יגידו, תקשיבי, העבודה מתבצעת, מה אכפת לך, היא מתבצעת. נכון? זה מה שאמרת שהם יגידו. הם יגידו, בסדר, אז מה אנחנו עובדים לא יעיל, אבל העבודה מתבצעת. אנחנו לא רואים את החוסר יעילות, גם אין זמן לעצור כרגע לבדוק חוסר יעילות. יפה. אין זמן, אומרים כשחושבים שזה לא חשוב. לאכול יש לך זמן. אם זה חשוב, אם זה חשוב, יש זמן, אוקיי? עכשיו, אני שואל לגבי הסיפור של ה... לגבי הנושא של חשוב או לא חשוב, למה את חושבת זה חשוב שיתבוננו? אני חושבת שזה חשוב, כי זה מראה שאנחנו עושים את התפיסה שלי. רק אז אפשר לייעל את העבודה. ולמה חשוב לך שהם ייעלו את העבודה? וליצור מקום, מפגש עבודה הרבה יותר נינוח ויותר רגוע. למה זה חשוב לך? כי אני רוצה, אני חושבת ש... למה זה חשוב לי? כן. כי אני נמצאת שם במקום הזה, ואני חווה את כל הלחץ שלהם. אז את בעצם, מה את אומרת? את אומרת שאת נמצאת במקום עבודה, ואת כן. חווה לחץ. כן. ואז את במקום ללכת לטיפול פסיכולוגיה, את אומרת, אני עכשיו אגיד להם שהם יתייעלו, ואז יהיה פחות לחץ. נכון. אז קודם כל תביני מה את רוצה מהם בכלל. לא, אני מדבר ברצינות. לא, בסדר. את חייבת לשים לב, מה האמת? כי אם העבודה מתבצעת, אז אתה אומרת לדעות, את שומעת הפוך. הם מביאים אמירות של לחץ. מה אכפת לך אבל? כי גם אני נמצאת שם. מה אכפת לך שהם מביאים לחץ? אבל הם אומרים לך, תקשיב, אנחנו מביאים לחץ ואין לנו חשק לשנות. כי אם אנחנו נשנה, יהיה יותר לחץ מלחיץ. זה מה שהם מאמינים. אוקיי, אבל אני כאחראית עליהם, אני כמנהלת שלהם, רוצה שהמקום יהיה אחר. כשהוא אמר שהוא רוצה לייעל, הוא אמר, אני, כי אני רוצה להרוויח יותר כסף, בסדר? אבל אם הם באמת עושים את אותה עבודה, הם אומרים לך, זה מה שאנחנו רגילים. אני חושבת שבמקום שהוא יהיה פחות לחוץ, הוא יוכל גם לייעל את העבודה עצמה. כרגע אין דיאלוג על התייעלות, כי יש הרגשה של חדר מיון. מה האינטרס שלך בסיפור? להפוך את המקום עבודה לסביבה מגדלת. לסביבה שתוכל להכניס עוד דברים אפילו, לא מבחינת עומס, אלא להתבונן גם ולראות ולשנות. בשביל מה? מה יצא לך מזה? לך? לשפר את המקום עבודה. למה? לשמה זה לשפר? כי אני המנהלת ואני רוצה שה... למה? רוצה לשפר, תתן לי תמונות. מה לשפר? אני רוצה שהמקום יהיה... למה? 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 יותר נעים, תסגרי את הדלת יותר שעות ביום. אם זה באמת המטרה שלך, את יכולה לחסוך את כל הבלגן מולם, פשוט בראש תשני את איך שאת תופסת את המקום עבודה וזה יותר נעים. כי לי, בתפיסה שלי, ברגע שיהיה פחות לחץ, אפשר יהיה... אבל מה הם אומרים לך? הם אומרים, אפשר יהיה מה? לעבוד בצורה יותר יעילה. ומה זה ייתן? אנחנו נוכל להתבונן על תוכן... בואי נניח, נגיד, אבל מה זה יקרה? בוא נאמר ככה, כשאנחנו במרוץ, אי אפשר לעצור רגע ולהתבונן דברים. אז מה? אבל העבודה מתבצעת? העבודה מתבצעת, אני בסך הכל אומר לך, למה אכפת לך איך היא מתבצעת? זה אכפת לי, כי מדובר פה בחיי אדם, אני חושבת שזה כן חשוב לעצור ולהתבונן. אנחנו עובדים עם אנשים... אבל עובדתית, העבודה מתבצעת? היא מתבצעת לא בדרך שאני חושבת שהיא צריכה להיות. מה זה משנה? עד היום היה פשלות. היה או לא היה פשלות? אבל תראה, סביבה, ככה אני, התפיסה שלי, שמקום עבודה צריך להתפתח ולגדול, במיוחד מקום עבודה שלי... רק שתביני שאני בסך הכל מייצג את הצד שלהם, בסדר? נכון.
בסדר, אני לא... אני מסביר לך מה הם חושבים. לא, אני מסביר לך מה הם חושבים. מה היא רוצה, מה היא רוצה. נכון, נכון, אז פה זה השאלה. אז תסבירי לי מה את רוצה. ואם תסבירי לי מה את רוצה, אני אסביר לך איך להסביר להם את זה. את לא יכולה להגיד לעובד, תקשיב, אני מרגישה לחוצה בעבודה, אני רוצה שתעשו אחרת. אני מרגישה את הלחץ שלכם. מה את רוצה? אז מה, את רוצה להחיץ אותנו עכשיו עוד יותר, כי את מרגישה את הלחץ? לא, אבל אני חושבת שאם אנחנו רגע נעצור ונתבונן, נוכל לבדוק ולראות את מקור הלחץ כדי להוריד אותו. מקור הלחץ? כן, לא חייב לעבוד בצורה. אבל את מנסה לפתור את הבעיה שלך, לא את הבעיה שלהם. אבל הם כל הזמן באים אליי בטענות שהם לחוצים. שנייה, תקשיבי, את צריכה להביא משהו פשוט, עובד, שאת אומרת לו, תעשה, הוא צריך מה יצא לי מזה, אוקיי? עכשיו את אומרת לו, אתה יודע מה יצא לך מזה? שאני לא יהיה לחוצה. לא, שאתה פחות תהיה, פחות תקטר, פחות תגיד שעמוס לך, פחות תגיד שזה סובר. אז מה עושים? כשהוא מקטר, נגיד שהוא מקטר, מה הוא אומר? תקשיבי, אל תשאלי כמה מלחיץ ולחוץ לזה. אמרו לו, אתה רוצה שזה לא יהיה ככה? שאלי אותו, אתה רוצה שזה לא יהיה ככה? אם הוא יגיד לך כן, אתה אומר, לא, כי אני יכולה להסביר לך איך אתה רוצה לזה, אם הוא אומר לך לא, אז אל תתלונן יותר. זהו, מאוד פשוט. הכל, הוא מתלונן, תקשיב, אתה רוצה שלא, מה הוא אומר? אז אוקיי, אז אני אלך למקום אחר. מה הוא אומר נגיד? לא, בסדר, אז יכול להיות שהוא ילך עם זה, יכול להיות שלא. אל תשאלי איזה עומס יש פה, איזה עומס. לא, את אומרת לו, נכון, גם אני חושב שיש עומס, אתה רוצה שלא יהיה עומס? לא, אין מה לעשות עם זה, וזה... אוקיי, בסדר, אז מה אכפת לך? אוקיי. אז תגידי לו, אז בבקשה, פעם באה שיש עומס, תספר, אוקיי. זה העובד אחד, אבל בעובד השני, אני כאחראית, כמנהלת, חושבת שהמקום יכול לעבוד הרבה יותר טוב אם הם יעצרו רגע את הלחץ. מה ההגדרה של הרבה יותר טוב? פחות לחוץ, עם יכולת להתברר. אם אנשים לא יתלוננו, מי צריך את זה? אבל אם אנשים לא יתלוננו יותר על העבודה שהיא מלחיצה, זה יהיה בסדר מבחינתך? לא. למה? מה אכפת לך? זה לא התלונה עצמה. אז מה אכפת לך? זה הדרך שהם עובדים בלחץ. מה אכפת לך? זה לא הלחץ עצמו, זה העצירה הזאת שבו... למה זה חשוב לך? חשוב לי כדי שאני... קצת מכם יהיו יותר חכמים. יכול להיות שהם גם יחליפו אותך. אבל אחת הסיבות שהם מתחתה אכבד למעלה, זה בגלל שאת יותר חכמה מהם. לא, תזכרי לי, תזכרי. לא, אתה עכשיו, ככה זה מתחיל בקטן. לא מתחיל. אני מסביר לך. אני אוהבת לקדם אנשים. אני מסביר לך שתדעי. אחת הסיבות שאת למעלה והם למטה, זה כי הם חמורים ואת יודעת לנהל את החמורים באופן יחסי. אוקיי, סליחה, אני לא רוצה להשתמש במילה חמורים, אבל יש איזשהו גלגל שהם מסובבים. אם הם היו כל כך חכמים ועושים הכל ביעילות, יכול להיות שהם גם היו עושים תפקיד אחר במקום, מתפטרים בכלל, עובדים במקום אחר, בתפקיד אחר. יש עבודות שכדי לעשות אותן אתה צריך להיות טיפש. אם הוא התחיל להיות חכם, הוא לא יעשה את העבודה הזאת. גם את זה צריכה לזכור. יש עבודות שאם אתה תתחיל לייעל את העובד יותר מדי, הוא יהיה חכם והוא יגיד, אני לא רוצה לעשות את זה. אני לא מסכימה עם זה. אז זה לא נכון? לא, אני לא מסכימה עם זה. לא אמרתי לגבי העובדים שלך, באופן כללי. לא, אני לא מסכימה עם זה. אני חושבת שיש סביבות שהן מתפתחות, ואם הן מתפתחים, זמנים מתפתחת באותו זמן. רגע, את אחת קודם כל מה אמרתי, כעיקרון שתביני, שתבינו, לפעמים העובד יותר טוב שלא יותר מדי חכם. רק אם הוא יותר מדי חכם, הוא יתחיל לחשוב, רגע, אז אם אני חכם, למה אני עובד פה? אני יכול להרוויח במשכורת, אני יכול לעבוד במקום אחר, אני יכול לעבוד בתפקיד אחר, אני יכול בכלל לעשות הרבה דברים. לא בתי מודעת לזה. הרי אחד הסיבות שהם... אבל אני בתפיסה של חופש. כלומר, בן אדם גדל, אני לא רוצה לצמצם אנשים שיגדל, ואם זה כבר לא מספיק לו במקום הזה, הוא ילך ויבוא מישהו אחר. ואז אתה מישהו אחר, אתה צריך להסביר לו מההתחלה. מה עשינו בזה? אבל זה סביבה מגדלת, למה צריך לצמצם אנשים? מה האינטרס שלך בסיפור? כשבן אדם גדל, גם אני גדלה שם. לא נכון, לא נכון, אז הוא יוכל מלא. יש לך עובד, שהוא עובד תחתייך, המטרה שלך שהעבודה תתבצע כמה שיותר טוב. עד רבה, אם הוא יגדל והוא רוצה לעזוב, אני צריכה לגייס מישהו אחר ולהסביר לו מה התחלת כל הסיפור, עד שהוא יגדל וגם הוא יעזוב מזה, מה הצלח מזה? אלא אם כן, יש לך גם צרכים רגשיים שהם לא בהכרח צורכי העבודה. אולי את רוצה, מצפה מהעבודה, שתהיה לך בעבודה תחושה של בית, נניח. נניח, אבל אז זה כבר לא צרכי העבודה, זה משהו אחר. השאלה, את צריכה לבדוק מה האינטרסים שלך בסיפור. כמו שאמרת, אני מסתכלת מלמעלה. אם יש לך ילד, תראי, אם יש לך ילד, האינטרס שלך שהוא יהיה כמה שיותר חכם, שיתפתח. אבל אם יש לו חובד, זה לא בהכרח האינטרס שלך. האינטרס שלך זה שהעבודה תצליח ושאת תקבלי את מה שאת מקבלת. תראה,
נתת את המילה חמורים, אני לא אצטרף לזה, אבל אני אומר, יש פה אנשים שמסובבים גלגל, כן. אנשים שמסובבים גלגל, ואני מסתכלת רגע מהצד, ואני אומרת, אם הם רגע יעצרו, הם יגלו שרק בן אדם אחד יכול לסובב את הגלגל הזה, וארבע אחרים יעשו משהו אחר, זה האינטרס שלי, כי הארבע... האחרים עשו עוד חמש גלגלים. לא, יש גלגלים אחרים שזה ייעל את העבודה. זהו, זה כל ההבדל. לא, ההבדל הוא... רגע, שנייה, את מדברת איתי, לא שאני חדה. הוא עם אדרנלין היום. הכל טוב, אל תדאג. עשיתי לו קפה שחור. אני שומע את שתי המנהלים האלה, והם להם את ההיגיון. הם לא מבינים את זה מהשטח. כן, הם לא רואים את השטח. בסדר, אני אסביר לה. אל תדאג, תן לי, אני אסביר לה, הכל יהיה בסדר. אוקיי, תקשיבי, עוד פעם, מה האינטרס שלך בסיפור? את אומרת, יש גלגל שרק אחד יכול לסלב אותו, וארבעה מסובבים אותו. יכול, כן, ויכולים לעשות דברים אחרים. זה כמו שהייתה תמונה כזאת בפייסבוק, שיש מישהו שצריכים לדחוף איזה רכב. אז יש כמה שדוחפים, יש כמה שמחזיקים אותם מהגב, ויש אחד על הגג שעומד ודוחף את הרכב מהגב. כאילו הוא לא עושה כלום, הם לא עושים כלום, וזה נראה שהם כולם מתאמצים. אוקיי, אז מה את אומרת? את אומרת, נגיד שיש גלגל שרק אחד יכול לסובב אותו, וצריך רק אחד לסובב אותו, אם יש ארבע זה בכלל מפריע אחד לשני. אוקיי, ומה האינטרס שלך? מה יצא לך מזה? מה אכפת לך? אתה יודע מה? אני אלך על ה... אני מנהלת, אני רוצה לראות, לי יהיה, קודם כל, עזוב את היעילות וכל ההתחנחנות הזאת. אני כמנהלת, מה האינטרס שלך בסיפור? האינטרס שלי, שהמקום שאני, קודם כל האינטרס בגדול, זה לעזור בכמה שיותר תוכניות טיפול לאנשים שאנחנו עובדים איתם, אוקיי? ואת חושבת שאם הם יתיעלו, זה יעזור יותר? בוודאי, כי הם יהיו יותר פנויים לעוד עבודות. זאת אומרת, שעכשיו נחזור... כן, אבל העבודות שזה לא עבודה... דברי איתי, זאת אומרת... זאת אומרת שמלכתחילה, כשאמרת, העובדים יגידו לך, תקשיבי, מה את רוצה? העבודה מתבצעת, זה לא האמת. את מלכתחילה, התחלת את השיחה ב... כשאני אמרת להם, בואו תחשבו ותתייעלו, אומרים לך, בשביל מה? אבל העבודה מתבצעת. אבל זה לא האמת. נכון, העבודה הנוכחית מתבצעת, אבל יש עוד דברים שאני רוצה שנספיק לעשות אותם, אנחנו לא עושים. אם תספיקו לעשות גם אותם, אל תתבוננו. לא תספיקו לעשות אותם, תתבוננו כדי לעשות אותם. קודם כל תביני. תבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? הבנתי שהאופן שבו הצגתי את זה הוא לא היה נכון, כי הייתי צריכה מראש לומר את המטרה. המטרה היא שיש עוד דברים, ולא רק ה... את מלכתחילה, כן. את מלכתחילה אמרת, את מלכתחילה הזדהית עם מה שהם אמרו. אמרת, אין מי טוב, עבודה בכל מקרה מתבצעת, ובשביל מה להתייעל, שזה נכון, אם באמת את אותה כמות עבודה מבצעים בסופו של דבר. אבל אז יהיה מה את רוצה להוסיף עליהם עוד דברים? אז קודם כל יש את האינטרס שלך. האינטרס שלך זה להפיק מהם יותר תפוקה שיעשו עוד דברים. זה האינטרס שלך. עכשיו את אומרת להם, אני רוצה לגרום להם גם לרצות לעשות את זה. וזה על ידי התבוננות. רגע, חכי, לא. זה איך הם יספיקו על ידי שהם יתבוננו. אבל מבחינתם, התבוננות זה על חשבונם, זה לא על חשבונך. כי זה לא שאת אומרת להם, אוקיי, תראה, יש פתרון פשוט. לדוגמה, כל יום אחרי העבודה, תשארו עוד שעתיים על חשבונך, ואני רוצה שבזמן הזה תתייעלו, תחשבו על איך מתייעלים, שזה סבבה. אבל מה, שזה יכול להיות סבבה, כי גם בזה יכול להיות להם אינטרס להגיד לא רוצים. אבל בעיקרון, את מה את אומרת להם? לא, תספיקו גם את העבודה וגם תתייעלו. זאת אומרת, מבחינתם כרגע הכבידו עליהם. את הבנת את הכוונה? מה הבנת אותי? הבנתי שבעצם אני צריכה למצוא איזושהי דרך, מבחינתי אפילו להזמין אותם לאיזה בית קפה, שיהיה להם איזשהו אינטרס כדי ליצור את ההתבוננות. קודם כל שהם הרגישו שזה לא על חשבונם. כן. כי מה את אומרת לעובד? תראה, אתה עובד קשה 9 שעות, עכשיו בבקשה תוסיף לעצמך עוד שעה על חשבונך, ותחשוב איך משפרים את התשע שעות כדי שתוכל מחר לעשות עוד עבודה של 10 שעות בתוך 9 שעות. כן, הדרך והאופן... לא, קודם כל תביני את הצד של העובד, אומר, מה אני צריך את זה? אני עושה, מקבל מסכורת, מה אני עושה? צריך להסתבך את עצמי, סתם. לכן קודם כל אם את רוצה, תראי, בעולם אידיאלי, אתה אומר לו, תקשיב, אתה לא עושה, אתה עף הביתה, בסדר? זה הכי פשוט. בעולם יותר אידיאלי, את מגייסת רובוטים לביצוע המשימה, ואז את לא צריכה לדבר עם אנשים, פשוט מוסיפה עוד כמה שורות והם עושים את זה. אוקיי, עכשיו, מאחר שזה בני אדם ויש אינטרסים וכו' וכו', לכן קודם כל תביני את האינטרס של העובד, הוא מבחינתו, הוא אומר, למה שאני אדאג לאינטרס שלה? אני עכשיו בשביל שיהיה לה עוד אינטרס, אני עכשיו צריך לסבול יותר. וגם עכשיו, מה את אומרת? כן, אבל אם הוא יחשוב עוד שעה ביום, אז בעוד חודש הוא יוכל להתחיל ב9 שעות האלה להספיק לעשות יותר דברים, אבל זה נותן לך תועלת, מה זה נתן לא תועלת? עכשיו, לי יצויר שהם היו יודעים שאם מספיק... זה הבנו עוד כאן? כן. עכשיו, לי יצויר שהם היו יודעים שאם הם מספיקים,
אנשים, נגיד, הם אומרים, אוקיי, אנחנו כל יום נקדיש עוד שעה על חשבוננו, ואז בעוד חודש, כשנצליח לדחוס עבודה של 12 שעות ל-9 שעות הנוכחיות, אז יתגמל אותנו בככה ובככה. יכול להיות שהם היו אומרים, אוקיי, שווה לנו, בשביל התגמול שאנחנו נקבל בעוד חודש. אבל מה אני רוצה להגיד? שזה לא מחויב בהכרח כל דבר לתגמל אותם. אז מה, כל פעם שאני רוצה שהם איתנו צריך להוסיף לנו מזכורת? זה לא בהכרח עובד ככה. זה הבנתם? כאילו, בעולם אידיאלי יכולה להגיד, אין מה, תקשיבו. אני רוצה שתשבו כל יום עוד שעה, תחשבו על איך מתייעלים, כאשר המטרה היא שבעוד חודש אתם תוכלו לקחת עליכם גם את העבודה הזאת והזאת, ואז תקבלו עוד, אם אתם עושים עוד 30% הספק, תקבלו 30% בשכר. נניח. אבל יכול להיות גם בונוס, משהו חד-פעמי. שנייה. בעולם אידיאלי, אתה אומר לו, תקשיב, אתה בתשע שעות מספיק לעשות 100 יחידות. אני רוצה שעכשיו תשב עוד שעה, ואז בתשע שעות תספיק לעשות 200 יחידות. הוא אומר לך, בסדר, אם תיתן לי גם כפול כסף, אז אני מוכן לספוג על חשבוני את השעה שאני צריך להתבונן, אוקיי? זה כמעט תמיד יעבוד. וזה מגדיל את הסיכוי שזה יעבוד, אלא מה שזה לא מחויב. לא מחויב שעכשיו, אז מה, כל פעם שאני רוצה שהוא יתייעל, אז מה, אני צריך לשלם יותר? לא מספיק שהוא מקבל מזכורת? אלא מה, שבהנחה שאת לא עושה את זה ואת לא הולכת לתת להם יותר שכר או יותר משהו, תמורת, או אפילו לעבוד פחות שעות, שזה גם סוג של בונוס, ואת עשו את זה, ואז תוכלו לצאת כל יום שעה יותר מוקדם. אולי שווה להם, אם הם יודעים שהם עושים את זה ואת זה כל יום שעה, אבל מאחר שזה לא בהכרח שאת הולכת לצ'פר אותה, לכן את צריכה לכל הפחות לוודא שאת לא דופקת אותם, כי את אומרת, אם אתה לא נותן לו שום דבר בתמורה, לפחות כאילו, אז הוא מבחינת, אתה אומר, אני רק נדפקתי, כי רק שיניתי את ההרגלים שלי, רק ישבתי לחשוב, ויצא לי מזה, לא יצא לי מזה כלום. לכן לכל הפחות, עכשיו, אז עוד פעם, בעולם אידיאלי תאימי עליהם, בסדר? בעולם שאת לא יכולה להאים עליהם, אז את... גם לא דווקא להם עליהם, במובן של אם היה לך אפשרות לשלוט בהם, שלא אין להם בחירה חופשית, זה היה פותר. אבל מאחר שהם יש להם בחירה חופשית, ואת צריכה ליצור אצלהם אינטרס, לכן לפחות תוודאי שאם את לא נותנת להם משהו בתמורה להתייעלות, שלמענה הם יוכלים להתאמץ, אז לפחות שההתייעלות לא תהיה על חשבונם. עכשיו, מה זה אומר בפרקטיקה? שזה אומר שאם פרקטיקה, נגיד צריכים כל יום לשבת עוד שעה, או לזה וזה וזה, אז את יודעת, כאילו, למה שהם עשו את זה על חשבונם? למה שהם עשו את זה בתוספת לעבודה הקיימת? מה יצא להם מזה? אז לפחות זה, אז תגידי להם, אוקיי, שבו עוד שעה ותקבלו ככה וככה, או בכל מיני וריאציות שהם, שתהיה להם פחות התנגדות למאמץ, כי את בעצם מבקשת בינם תתאמץ, וזה לא ייתן לך כלום. כי מה זה ייתן להם בסוף? להם זה לא נתן כלום. אלא מה? ואז אני יכול לשאול, הבנו אותם? ואז אני יכול לשאול, אבל מה זה נתן לך בעצם ש... העובדים שלך הספיקו לעשות יותר. ואז את יכולה להגיד לי, לך זה ייתן להגיד עוד כסף, נניח. את יכולה להגיד לי שלא. נניח שלא. ואז תגידי לי כן, אבל זה ייתן לך יותר משמעות, יותר סיפוק. ייתן גם להם יותר משמעות וסיפוק. אל תחליטי להם מה זה נותן להם, נכון? אם הם היו חושבים את זה, הם עושים את זה בלעדייך. לא, הם באו לשם לצורך המשמעות. אף אחד לא בא לעבוד שם. לא. את מתכוונת להגיד שבאו לעבוד בשביל הכסף, ולא היה להם נעים להגיד שם בשביל הכסף, אז הם אמרו שזה בשביל המשמעות. כן, אבל יש... תראה, אני יכולה להגיד את זה במפעל, אבל אני חושבת שכשעובדים בני אדם, הרבה אנשים... אותו דבר. את רוצה לעשות ניסוי? אל תתני להם כסף, תראי גם כמה משרים. ואת רוצה לעשות עוד ניסוי, תעשי ניסוי הפוך. תני להם $1,000,000 במקום אחר וכולם עוזבים. כן, זה לא טוב. אז גם הם באו בשביל הכסף. אל תסתכלי, אני מסביר לך עוד פעם. מה האינטרס שלך בסיפור? בהנחה נגיד שתספיקו לעשות עוד דברים. מה זה ייתן לך? סיפוק. מה שזה בעצם אומר, שאם תצליחי ליצור אצלהם את האינטרס שלך, אז התגמול גם יכול להיות תגמול של סיפוק. כאילו, במקום להגיד לו, תקשיב. תסתכלי, כי יש עוד פתרון. במקום להגיד לו, מה אמרנו? אם תגידי לו, תראה, אני רוצה שיתייעל, ואז תעבוד יותר טוב, תקבל עוד כסף, יכול להיות שהוא יעשה את זה. עכשיו, אם את לא עושה את זה, לפחות שהמאמץ לא יהיה לחשבונו, נכון? עכשיו, אבל מה שכן, תוכל לתגמל אותו, גם לא בהכרח בכסף. מה האינטרס שלך בסיפור? האינטרס שלך בסיפור, נגיד שתהיה יותר משמעות, יותר כיף, לא יודע, ממשהו כסף, אוקיי? עכשיו, לא יצטרך שתצליחי לשכנע אותם, שאם הם יתייעלו, תהיה להם יותר משמעות. מבינה? ואז יכול להיות שלמען זה הם יהיו מוכנים לספוג את העלות של ההתייעלות על עצמם. הבנת מה אמרתי? כן. זאת אומרת שאם, שזה מההתחלה שאלתי אותך מה האינטרס שלך בסיפור. אם תקחי את האינטרס שלך ותלבישו אותו עליהם, אז זה מגדיל את הסיכוי שזה אותו דבר, זה תמיד חוזר לאותו נקודה. את צריכה לגרום לו שהוא ירצה. עכשיו, תגידי מה האינטרס שלך. נגיד שאת אומרת, אני רוצה שנעזור יותר לאנשים, לא יודע מה. אוקיי, את באמת חושבת שזה מה שהם רוצים?
שהם אומרים שהם רוצים, השאלה כמה הם רוצים. השאלה כמה מוכנים להתאמץ בשביל לעזור יותר לאנשים. מה הבנת מהסיפור? מה את לוקחת לעצמך מזה בפרקטיקה? קודם כל יש לך על זה עוד שאלות פתוחות? לא, אני נתקעתי עם הגלגל, לא, יש לי כיוון, הם מסתובבים עם הגלגל הזה, ואני באמת, גם שיש תוכניות נוספות, אני רגע שם אותן בהולד, כי אם אני רוצה שיהיה באמת אינטרס, התוכניות האלה יהיו שוב בתנאי שהם יתגייסו. אז אני קודם כל רוצה שיצרו את הגלגל הזה, ושביחד נתבונן. לא, לפני, לא, את מתחילה מהאמצע. קודם כל אני רוצה שהם ירצו משהו. בשביל להשיג את זה, הם יעצרו את הגלגל, יעשו ככה. יכול להיות שלא נוסיף. אבל איפה זה מתחיל? אולי זה מתחיל בנקודה שאני צריכה לזהות איך אני יודע לעשות. אני מסביר לך איפה זה מתחיל. בקודם כל להכניס להם לראש מחשבה שאנחנו רוצים. אז עכשיו, אם את לא גורמת להם לאנחנו רוצים, את צריך שיהיה אנחנו מוכנים. ובשביל שיהיה אנחנו מוכנים, זה צריך לא להיות על חשבונם, המאמץ הנוסף של ההתייעלות. עכשיו, בעולם אידיאלי עדיף שזה יתחיל מאנחנו רוצים. אנחנו רוצים זה בליצור להם אינטרס, כלשהו. עכשיו, תחשבי לעצמך כמה בעבודה יש להם תחושה של שליחות וכמה יש להם תחושה של עבודה. מבינה, יכול להיות שמה תצרי שם תחושה של שליחות או משהו, יותר כאן לתפעל אותם, נגיד. זה קיים, זה קיים. אבל לא מספיק. לא, זה קיים, אז מרוב שהם שם, אז הם מסובבים במרץ כזה, ורגע... לא, זה לא נכון, עכשיו נתת להם יותר מדי קרדיט. אם באמת מה שחשוב להם זה השליחות, אז הם היו עוצרים לחשוב, רגע, אנחנו פועלים נכון בכלל? אבל אמרת שהם לא עוצרים, בגלל זה אני... לא, אבל אם באמת היה חשוב להם השליחות, את אומרת שמרוב שהם בשליחות, הם כבר עושים את העבודה עקום. עושים, זה לא עקום, יכולים לעשות יותר אותו, זאת אומרת. כן, אז זה אומר שהם לא מספיק חשוב להם השליחות. שהם לא עוצרים בגלל שבן אדם, אני יודעת את זה על עצמי, כשאני עובדת מאוד קשה, אין לי זמן לעצור ולהתבונן גם. כשאני עובדת מאוד קשה, אין לי זמן להתבונן. מה לא נכון בזה, אני אסביר לך. נגיד שאת עכשיו נוסעת לחיפה, בסדר? את נוסעת, והכביש מאוד קשה, ועליות וירידות ולא יודע מה. אבל בדרך יש לך ספק, כי אני בכלל בדרך לחיפה. עכשיו יש אחד שאמר, אין לי עכשיו זמן לבדוק אם אני בדרך לחיפה. אני באמצע נסיעה, אני יכול לבדוק אם בדרך לחיפה. נכון. ואחד אמר, רגע, אבל למה אני בכלל נוסע? אני נוסע בשביל להגיע לחיפה. קודם כל תעצור, תבדוק אם אתה בדרך לחיפה, רק אתה תתחיל לנסוע. זאת אומרת, זה לא יהיה נכון לומר שמרוב תחושת השליחות הוא שכח לבדוק מה הוא עושה. הוא אומר, עבדתי כל כך קשה, לא בדיוק.